יכול לגלות לנו, לחשוף לנו משהו? אתמול כבר עשיתי פגישה ראשונה עם השב"ס על התנעת החוק, ואני רוצה להגיד לך שהם כבר התחילו להזמין מדים אדומים, פותחים אגף שנידונים למוות, מקימים מה שנקרא מתקן, כי זה צריך כאן מתקן, זה לא יהיה מחר בבוקר, זה לא יהיה תוך יומיים שלושה, זה לוקח כמה חודשים, אבל כן, התחלנו לעבוד, ומי שמכיר אותי יודע, שאני, אתה יודע, יש הרבה כאלה שדיברו, אני עושה ועושה ועושה ועושה, יש לנו נציב שב"ס, אחד לדור, אגב צריך גם להגיד, יישר כוח לסגן שלו, חתם עזם, שהוא עובד על הדברים האלה, כל פרויקט אגב שנתתי לו, אמרתי לו תבנה לי אלפי אגפים למחבלים, בנה, עכשיו אמרתי לו תקים את המתקן הזה, בונה את המתקן הזה, באמת פרחים לאנשים האלה, הם מאמינים בזה, ואגב אתה יודע מה אומרים לי בשב"ס, הם רואים מה קרה ביממה האחרונה, מאז שהחוק עבר, הם אומרים לי, המחבלים לא ישנים בלילה, הם דואגים, ויש להם ממה לדאוג, יש למחבלים ממה לדאוג, ברוך השם.